מה נשמע אנשים? כאן זיו, The Next Level, והם אנחנו באו סרטון של הסדרה, דברים שלא ידעתם, והפעם על מייסד מייקרוסופט, ביל גייטס. אז בוא נתחיל. ונתחיל עם העובדה שביל גייטס כמעט הפך לעורך דין, כאשר הוא נרשם לאוניברסיטת הווארד ב-1973, והמשיך בקריירה במשפטים. אך עם זאת, בשנת 1975, ביל גייטס נשר מהקולג' כדי להקים את חברת מייקרוסופט, החברה שכולנו מכירים. ואם כבר מייקרוסופט, אז מסתבר שלגייטס יש עניין חזק בבינה מלאכותית. עד כדי כך שהוא אמר שהוא היה הופך לחוקר בינה מלאכותית אם מייקרוסופט לא הייתה זוכה להצלחה כזו. ואם כבר הצלחה, אז לגייטס יש פסיכומטרי מרשים, כאשר קיבל 1590 מתוך 1600 במבחן הקבלה לקולג' בארצות הברית. אבל גם לכל אחד יש חסרונות, וגם לגייטס יש אחד כזה, והוא שהוא אינו דובר שום שפה זרה, וזאת למרות שיש בשפע אנשים רב לשוני במשפחתו של גייטס. אך הוא חד לשוני ויודע לדבר רק אנגלית שוטפת, והוא הזכיר זאת בתור החרטה הגדולה ביותר בחייו. ואם כבר חרטות, אז מסתבר שבשנת 1975 נעצר גייטס בגין נהיגה במהירות מופרזת בעת נהיגה ללא רישיון נהיגה. ושנתיים לאחר מכן נעצר בפעם השנייה בגין ריצה באור אדום תוך כדי נהיגה ללא רישיון נהיגה. אז כמו שאתם רואים, גם מיליארדרים טועים. אבל אולי הם קצת יותר חכמים, כי מסתבר שבמייקרוסופט גייטס היה נוהג לשנה את לוחיות הרישוי של העובדים שלו כדי לעקוב אחרי יציאתם ובואם לעבודה. יפה, אחלה רעיון. וחברים, אם הגעתם עד לפה אז כנראה שאתם נהנים מהסדון, אז זה מאוד יעזור אם תוכלו לפרגן בלייק, וכמובן אם אתם עדיין לא רשומים אל תשכחו להירשם לערוץ ולוחץ על הפעמון כדי לקבל את על כל סדון חדש שלה, ויאללה, בוא נמשיך בסרטון. ואם כבר יכולות, אז מסתבר שלאחר שבית ספר שלו גילה את יכולת הקידוד של גייטס, הם נתנו לו לכתוב את תוכנית המחשב של בית הספר לתסמון תלמידים בכיתות. בנוסף, גייטס שינה את הקוד בארבומיות, ולכן הוכנס לכיתות עם מספר לא פרופורציונלי של בנות מעניינות. ואם כבר חוכמה, אז מלבד המטוס שלו, אחת ההוצאות הגדולות ביותר של גייטס הייתה הקודקאסט לסטר, אוסף כתבים של ליאונרדו דה וינצ'י, אותו הוא רכש ב-1994 במכירה פומבית תמורת 30 מיליון דולר. ואם כבר כסף, אז יוצא של ביל גייטס יש בערך פי 2 מיליון יותר כסף מהכנסה החיצונית של משק הבית בארצות הברית. כאשר הערכה היא שגייטס מרוויח כ-11 מיליון דולר ביום. אך עם כל הכבוד לכך שהוא מרוויח הרבה, יישאר לו מלא כסף לאחר מותו, כסף שהוא יכול לתת לילדים שלו, אך למרות עושרו עצום, גייטס אמר שילדיו יורשו רק 10 מיליון דולר כל אחד. והוא עושה זאת כי הוא אמר שלהשאיר לילדים סכומי כסף אדירים זה לא חסד עבורם. ואם כבר ילדים, אז מסתבר שגייטס הכיר את אשתו מלינדה דרך העבודה. השניים הצליחו לשמור על מערכת היחסים שלהם כסוד גלוי בחברה במשך שנים, אך בחרו לפרסם זאת ברבים כאשר התארסו ב-1993 והתחתנו ב-1994. ואם כבר אשתו, אז נסיים עם הקרן שהוא הקים איתה. אז ב-1999 השניים הכירו את קרן ביל ומלינדה גייטס, שהיא המוסד הפרטי היחיד הגדול מסוגה בעולם, והוא עוסק במגוון רחב של פרויקטים באסיה, אפריקה ואירופה, העוסקים במגוון רחב של נושאים. לדוגמה, הוא תומך בספריות בארצות הברית כדי להפוך את המשאבים שלהם לזמינים יותר לציבור, כמו גם שיפוץ של מערכות החינוך הציבוריות כדי להפיק תוצאות יותר טובות עבור תלמידי בית ספר אמריקאים. בנוסף, היא הזרימה מיליארדי דולרים למאבק באיידס, שחפת, מלאריה ומחלות אחרות. ועוד דבר שהם עשו זה שהם יעזרו ליצור מכונה שיכולה להפוך שבחים למים שבטוחים לשתייה של בני אדם, מכיוון שהמצרך נדיר הוא יקר בשטחים רבים בעולם. ולסיום, בשנת 2005 מלכת אנגליה אליזבת הפכה את גייטס לאביר כבוד למפקד המסדר המצוין ביותר של האימפריה הבריטית על תמיכתו במטרות צדקה. אז הנה דברים שכנראה לפחות חלק מהם לא ידעתם על ביל גייטס, אני גם לא ידעתי הרבה, אז אני אשמח שאם אהבתם, אז אל תשכחו לתת לייק, זה מאוד יעזור, וכמובן אם אתם עדיין לא רשומים, אל תשכחו להירשם לערוץ ולוחץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה, ואני גם מאוד אשמח אם תוכלו לעקוב אחריי בטיק טוק. אז אנחנו נתראה בסרטון הבא, ויאללה, ביי!